בוקר טוב, אני מאוד שמח להיות כאן, לחבוש כאן כובע כפול, אחד של יושב ראש הסשן הראשון, לפני שאני מציג את פרופסור אורניק, שהוא יציג את האורח, ובכובע השני של נציג משרד הבריאות, שמביא אליכם את ברכת משרד הבריאות לכנס הזה. אנחנו חושבים כבר הרבה זמן, אולי פועלים פחות, אבל חושבים כבר הרבה זמן יחד עם נורית ועם כל החברים של הוועדת ההיגוי של הכנס הזה, אבל הרעיון כבר ניתה לפני הרבה מאוד חודשים, הגם שהנושא של שיווק חברתי אולי הולך אפילו בקצב יותר מהיר מאיתנו. וחשבתי לעצמי בבוקר שבדרכי לכאן, שיש איזושהי סמליות מסוימת שלא מרצוננו, שהכנס הזה נפתח בצילה של שביתת הרופאים, בשלב הראשון בת יומיים, שביתת הזרה. אבל חשבתי לעצמי, כאשר שמעתי את כל הרעיונות בתקשורת, חשבתי לעצמי איך כל צד, האוצר, משרד הבריאות, ההסתדרות הרפואית, בעצם עוסק גם בשיווק חברתי. וכל הצדדים, כולל משרד הבריאות, כולל משרד האוצר, דבר שאולי בעבר לא היה כל כך מבחינת האוצר, שמתחילים להבין שהשימוש בתקשורת מצד אחד הוא חיוני, אבל גם בתוך השימוש בתקשורת, השיווק החברתי הופך להיות אחד הדומיננטיים במאבקים שלהם. ואם תשימו לב את הכוחות שפועלים אחד מול השני, גם בתוך מערכת הבריאות, יש מצד אחד, אנחנו קוראים היום בעיתון, שסגן שר הבריאות מתנגד לשביתה וטוען שהשביתה היא רק על כסף, הרי טוענים כך וכך, שלושה שרי בריאות לשעבר טוענים שהם בעד השביתה וטוענים ומצדיקים את השביתה וגם מנסים להשיג עוד הישגים עבור הרופאים. אבל השורה התחתונה היא שכל אחד באמת עושה שימוש בתקשורת, הגם שיש לו פה ושם ניגוד אינטרסים. אני חושב אפילו אם ניקח דוגמה אחת את מנכ״ל משרד הבריאות, שנמצא במצב די מביך אפילו מבחינתו, כפי שאפילו הוא מודה בשיחות ככה בתוך ההנהלה, מכיוון שמצד אחד הוא רופא בהשכלתו והוא שייך לאיגוד המקצועי, מצד שני הוא מנהל את משרד הבריאות, מצד שלישי הוא מנכ״ל של משרד שמי שקובע את המדיניות זה סגן השר במקרה הנוכחי, ותראו כמה שכוחות מנוגדים מצד אחד וקואליציות כאלה ואחרות שבעבר חשבנו שהן בלתי אפשריות הופכות פתאום למציאותיות במציאות של ימינו. ולכן אני חושב שכשאנחנו נוטלים פסק זמן, ואפילו שאנחנו נמצאים בהיכל אקדמאי, אני חושב שאנחנו יכולים בהחלט לברך ולהתברך ובאמת להודות לאוניברסיטת תל אביב ולחוג לתקשורת על השיתוף הפעולה הזה ועל זה שמצאו זמן באמת לקחת את הנושא הזה גם בקטע של ניתוח מקצועי / שיווקי. And I'm very happy to have you here, Professor Hastings, and I want to thank you on behalf of the Ministry of Health. I am sure that we have a lot to learn from you, and on the other hand, to share some knowledge about it, because we don't deal with a pure scientific field, because you know that you know better than us that social marketing is very, very complicated to have it in such frames that we are used to. So for the first session, I have the honor to call Professor Jacob Hornick. Professor Hornick, אני מניח מוכר לרובכם כאן, שהוא מומחה לשיווק ופרסום. פרסם מספר ספרים בנושא הזה ופרסם עשרות מאמרים מדעיים בנושא הזה, ואני חושב שהוא יכול בהחלט לחלק איתנו הרבה מאוד מניסיונו, גם האקדמי וגם המעשי. הוא חבר בהרבה מאוד דירקטוריונים, ו חשוב לי לציין בשורה האחרונה שמעבר לזמנו הפנוי הוא רץ למרחקים ארוכים ואוהב מוזיקה קלאסית. פרופסור אורניק, בבקשה.